שלום. אורות התורה וו יוד גימל. חוזר על הדברים, שאין לנו הרבה אולמות, ומי שזה לא מעניין אותו, מותר לו או חייב לעסוק בלימוד שליבו חפץ, כי אין אדם לומד תורה אלא מקום שליבו חפץ. אבל בלי שהספר הזה הוא חשוב מאוד, אבל זה עניין אישי עדיין. למה הוא חשוב? בגלל הערך של לימוד תורה, שנשכח ונשחק עקב שטף הרבה הרבה רעיונות שפושטים בעולם, שמאדירים ומגדילים חשיבותם של דברים שונים. אם כן, וו יוד גימל. יש מוסר פנימי של שקידת התורה, הבא מאהבת האומה וכבודה. איך לא ירצה בן ישראל לדעת את כל תורת אומתו, החביבה והקדושה, לכל פרטיה, עד כמה שידו מגעת באהבה נאמנה. בדרך זה, פתח הוא לעסוק בתורה לשמה, במובנה היותר נשגב. אם כן, הוא מדבר פה על לימוד תורה לשמה. גם לימוד תורה לא לשמה, זה לימוד תורה, כולנו מכירים. לא לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. אבל רוצים לבוא לשמה. קושיה. יש אנשים רבים, נגיד באוניברסיטה, לומדים תורה, מלמדים תורה, פרופסורים, ולא מגיעים ללשמה. תשובה, מדובר פה באדם שרוצה להגיע ללשמה. אני רוצה, אבל מה אני יכול לעשות? אני יהודי פשוט. מה, אני ארמה את עצמי שזה לשמה? אז אני לעולם לא אגיע ללשמה, אם אני חושב שזה לשמה. לא לשמה. כמו שאמר חותנו לרבי מנחמן מקוצק, אני אוכל לשמה, שיהיה לי כוח לעבוד את השם. אמר לו רבי מקוצק, ואני אוכל בשביל הבטן שלי. כלומר, בבקשה, חותני היקר, לא לרמות את עצמו. אתה לא אוכל בגלל, הוא לא רצה להליב אותו, אז הוא אמר לעצמו, אני לא אוכל בשביל שיהיה לו כוח לעבוד את השם. אוכל כי זה טעים, אוכל כי אתה רעב. לא לספר סיפורים. הרבה פעמים בחור צעיר אומר, או בחורה, אני מאוכזב מעצמי, אני מתנהג יפה, אני יודע, כל זה תלוי, מסתכלים, לא מסתכלים, זה לא לשמה. אשריך שאתה אדם ישר. אתה יודע שזה לא לשמה. אבל אני רוצה להגיע לשמה, אז אני אגיע. אבל אם אדם הוא לומד תורה והוא לא מעוניין להגיע לשמה, אז הוא לא יגיע. מה נעשה? אני רוצה להגיע לראש ההר, אבל הדרך קשה, אני אגיע. אחד לא רצה לראש ההר, ודאי לא יגיע. יש הרבה, אבל יש סתירה בתוספות, אומרים, יש סתירה בין שני גמרות. בגמרה אחת, כתוב לעולם יעסוק במישהו האזרחים ואישה. נגיד בפסחים, הם תת עמוד בית או נון, אני לא זוכר. יש גמרא אחרת, ברכות י"ז, כל העוסק בתורה שלא לשמה, נוח לו שנתהפכה לו שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. זה חמור מאוד, זה עבירה גדולה ללמוד לא לשמה.
סתירה. אומרים, התוספות לא קשה. התוספות, אותו תוספות, גם פה, גם שם. יש שני סוגי לא לשמה. יש לא לשמה שלילי, יש לא לשמה חיובי. לא לשמה שלילי, להתגאות. מה, תראו איך אני יודע. אבל להתגאות זה עבירה. זאת אומרת, זה לא רק שלימוד תורה הוא לא לשמה. לימוד תורה הוא לשם דבר שלילי. או לקנטר, לתקיף. מישהו יתן שיעור, אני אכין ויפה את השיעור, וכשהוא ידבר אני ארוס לו את השיעור. אבל זה עבירה. יש לו לשמה חיובי. אני לומד תורה לקבל כסף. לקבל כסף זה דבר חיובי, אדם צריך כסף כדי לחיות. פרנסה, מורה. או אברך. או אני לומד תורה כדי שהשם ייתן לי בריאות. הבריאות זה דבר חיובי, בריאות. או אני עובד את השם שיהיה לי עולם הבא. עולם הבא זה דבר חיובי מאוד. כלומר, אני עושה לא לשם התורה, אלא לשם דבר אחר, אבל הדבר האחר הוא דבר טוב וחיובי, או אפילו יותר. אני לומד תורה כדי לדעת מה הלכה. זה לא לשמע. אם היית יודע את ההלכה, היית לומד? לא. זה לא לשמע. אבל ודאי לקיים את ההלכה זה דבר סופר חיובי. כן, אבל צריך ללמוד כדי ללמוד. ואתה גם צריך ללמוד זבחים ומנחות, אבל בי שאנחנו לא זקוקים להלכות האלה כרגע. כל זאת צריך ללמוד. עכשיו יוצא שיש לשמה, לא לשמה. יש מוסר חיצוני של שקידת התורה. יש מוסר פנימי של שקידת התורה. פנימי זה לשמה. חיצוני זה לא לשמה. אני שוקד הרבה על התורה כי אני רוצה בריאות. אני רוצה פרנסה. אני רוצה ברכה של עושר. זה לא שלילי. ברכת ראש חודש. שנזכה לאושר וכבוד. או כשהזכה לכבוד. לא, לא, לא גאווה. אבל זה מכובד. ויש מוסר פנימי. לשמה. אבל עוד לא הסברנו מה זה לשמה. אז יש שני סוגי לשמה. זה מבואר בפרק ב' שלא למדנו, שמסביר מה זה תורה לשמה. פרק ב' מחולק לשני חלקים. שלושה ושלושה. יש לשמה בשביל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שבעולם יהיה תורה. אז אני לומד תורה. נקודה. זה רצון השם. התורה זה הדבר הכי יקר, הכי נפלא, שריבונו של עולם נתן בעולם. אז אני לומד תורה. כדי שיהיה תורה בעולם, נו. זה גם לפי הרבה ברכות בעולם. עצם התורה. אבל על ידי לימוד תורה, אנשים יותר טובים. כל זה יפה וטוב. אבל קודם בשביל עצם התורה. יש סוג שני של לשמה בשביל עם ישראל. עם ישראל בלי תורה הוא על הפנים. הוא ייפול, יתמוטט. צריך כלכלה, צריך ביטחון, אבל צריך תורה. לא רק עם ישראל. כל העמים בעולם שהתפרקו, אימפריות אדירות, זה לא דווקא בגלל שהוקו על ידי אויב. הוקו על ידי עצמם בגלל ריקנות רוחנית מוסרית. אז בשביל עם ישראל אני לומד תורה. אני מאוהב בעם ישראל. ההסברה הזאת, בשביל עם ישראל, הנה פה כתוב, יש מוסר פנימי, נשמע, של שקידת התורה, הבא מאהבת האומה. אני אוהב את עם ישראל, וכבודה, כבוד עם ישראל. כלומר, אני לא רוצה רק, טוב, אז יש לי עם ישראל, יש לי מדינה, אני חי במדינה, יש לי אוכל ושתייה, לא.
אנחנו לא סתם אומה. כל אומה רוצה כבודה, מעברת את ההיסטוריה שלה, את הספרות שלה, את המבצעים שלה. איך לא ירצה בן ישראל לדעת את כל תורת אומתו החביבה והקדושה לכל פרטיה, עד כמה שידו מגעת, ואהבה נאמנה. אני אנגלי, אני אוהב את האנגליה, אז אני לומד את ההיסטוריה של אנגליה, ואת היצירות הספרותיות של אנגליה, ואני מטייל באנגליה, וכו' וכו'. כבודה של אנגליה. ומעשה באדם אחד שברח מרוסיה, הרבה ברחו לאנגליה. הוא פוגרום. חיכה לו אחיו, שכבר נמצא 100 שנה באנגליה, לבוש כמו ג'נטלמן. והוא בא מרוסיה עם פאות, עם זקן, עם בגדים ארוכים, בלויים. זה לא מתאים לך. בוא, לוקח אותו לחיית הכי יוקרתי ברחוב. חליפה אנגלית, כובע כזה עגול, מטריה. גם בקיץ. עכשיו אתה מרגיש אנגלי? לא. רגע. הולך לספר, מוריד את הזקן, מוריד את הפאות, תסרוק את אנגלית. עכשיו אתה מרגיש אנגלי? לא. בוא, אני אלמד אותך אנגלי. מלמד אותו אנגלית, אתה מרגיש אנגלי? לא. אני רואה, אתה עצוב, אתה עצוב. בוא, נלך לבקינגהם פלאס, לארמון המלכה. נכנס לארמון המלכה, מתקבל על ידי המלכה. אתה מרגיש, אנגליה אתה מרגיש טוב? לא. למה? מה חסר לך? אתה מרגיש אנגלי? כן, אבל מה קרה? למה אנחנו האנגלים הפסדנו את הודו? כי פעם אנגליה שלטה על כל העולם, ומה שהפסידה את הודו, זו כזאת פגיעה בכבוד העצמי של אנגליה שאי אפשר לתאר. אז הוא מרגיש אנגלי, אז כואב לו שהפסדנו את הודו. אז כל העם הוא שוקד לכבודו. ולנו יש יצירה, התורה, יצירה ישראלית. לכן צריך ללמוד אותה. אחרת אתה לא מאוהב באומה. ודרך זה פתח הוא לעסוק בתורה לשמה במובנה יותר נשגב. לטובת האומה, בשביל ריבונו של עולם, אבל גם פה הוא סקרן. סקרן, סקרנות פנימית תורה, לדעת תורת אומתו. ההסברה הזאת, שנקראת הסברה לאומית, היא נמצאת הרבה מאוד אצל הרב קוק. למה? כלומר, לנמק מצוות נימוק לאומי. למה? כי העם הוא לאומי. 2000 שנה לא היינו לאומיים. לא, לא אכפת לנו ארץ ישראל, עם ישראל, לא אכפת. רוצה להיות מהנדס, ילמד את זה, נגר ילמד. כלומר, מה שנקרא בעברית פשוטה, תלמוד תורה. אחר כך ייסדו, ישיבות תיכוניות, לומדים גם זה וגם זה. אם לא היו מייסדים ישיבות תיכוניות, ההורים היו שולחים, ועשו זאת, לבית ספר חילוני. אז זה קטסטרופה. אבל לפי האמת, צריך ללמוד קודש. שמה תאמרו, אבל אם הוא לומד קודש, והוא רוצה ללמוד חול, עכשיו הראש שלו סתום. לא נכון. הראש שלו סופר פתוח. מדינת ישראל, אחד מן ההצלחות, הייטק. המפעלים של הייטק, שמו לב, שהכי טובים בהייטק, זה תלמידי ישיבות. כי הם רגילים, להתעמק. הולכים לישיבות חרדיות,
אדוני ראש הישיבה, יש תלמידים שאתה רוצה להוציא מהישיבה, להתפרנס, כן? זה, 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 זה. לוקחים אותו, קורס קצר, הוא יותר טוב ממי שלמד 4 שנים הייטק. הוא מהנדס הייטק, והוא יודע רק תוספות. מהר מאוד הוא יודע. גם בצבא, יש יחידה כזאת, שכחתי את השם. מה? לא, לא שמעתי מה, שיש הרבה חרדים גם. גם הייטק. מה? איך? מה שהוא ב? חלב. הוא הכל גם בחיל אביב, אני חושב. הרבה חרדים. מי שלא למד כלום, ובגיל 18 מתחיל ללמוד, הראש כבר סתום. אבל הוא למד תורה. יש הרבה חרדים, הוא לומד עד גיל 17 בישיבה קטנה, רק תורה, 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 תורה. בסוף, הוא רוצה בגרות. קורס בגרות, במכון לב, שנה אחת, בגרות. מה זה שנה? חצי שנה. כי חצי יום תורה, חצי יום חול. טוב, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו, לתכנן את משרד החינוך. זה רק כדי להסביר את המילה, קודם כל. ביפו, שהיה הרב קוק, היה ישיבה תיכונית תחכמוני, וישיבה קטנה ששכחתי את השם. והוא אהב את שניהם, כיבד את שניהם, חיזק את שניהם, וברוך. זה מבואר במה שנקרא איגרת החינוך, איגרת קוף עין. שערי תורה, השני. ועד כמה, עכשיו החידוש. עד כמה כל החיים הרוחניים מוכרחים להיות מבוססים על יסודות מעשיים בחיי הציבור ובחיי היחיד. זה לא מספיק אמונה. זה צריך לבוא לידי ביטוי במעשה. זה לא מספיק ללמוד שאסור לגנוב, אבל לגנוב. לגנוב. אסור להרוג, אבל להרוג. להבין איזה חשוב עילאי לא לגנוב, אבל הוא גונב. באמת, זה שטויות. ודאי זה שטויות. אבל הרבה חושבים את השטויות האלה. איך קוראים להרבה האלה? 2 מיליארד נוצרים בלבד. הנצרות מאמינה בדברים גדולים, אבל זה רק להאמין. זה לא בשביל לקיים. אם נותנים לך סתירה, תושיט את הלחי השנייה. אבל מי יכול לעמוד בזה? ישעיהו הנביא, לא אנחנו. אז מה אתם אומרים? לא אמרנו לעשות, אמרנו להאמין שזה טוב ויפה וראוי. אבל בפועל הנוצרים רצחו הכי הרבה אנשים מכל המין האנושי. אלא זה להאמין. משל למה הדבר דומה? אתה יודע שאתה חייב לי 1,000 שקל ואני צריך את הכסף. אתה לא צריך לומר לי. אצלי חוב זה קדוש. חוב זה קדוש כמו 18. אני חייב לך 1,000 שקל. אני חייב לך 1,000 שקל. כן, ואתה יכול להחזיר לי את 1,000 שקל. אתה מאכזב אותי. אתה רק עוסק בדברים קטנים. אני אומר לך את הרעיון העליון של להחזיר כסף זה קדוש. ואתה כל מה שמעניין אותך כסף. אתה מאכזב אותי, לך. טוב, אז זה לא הולך כך. או, יש עוד בדרך. אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן, הוא כבד. אתה לא רואה, אתה מפריע לי, אני באמצע כותב עבודה על חסד. אז הרעיונות העליונים, הם חייבים לבוא לידי ביטוי בעולם המעשי, וגם מתבססים על העולם המעשי. כלומר, אם באופן מעשי, אתה לא מקיים תורה ומצוות, כל מה שאתה לומד באמונה, פורח באוויר ומתמסמס. ועד כמה, כל החיים הרוחניים, לימוד רוחני, מוכרחי אמונה, מוכרחים להיות מבוססים על יסודות מעשיים וחיי הציבור, חיי יחיד. גם היחיד צריך להתנהג על פי התורה ומצוות, וגם הציבור, גם העם.
אז כשהוא מבין את זה, מתעוררת תשוקה גדולה ללמוד, ללימוד התורה, המעשי, המורה, את דרך החיים. או המורה את דרך החיים. אז יש לו, כמו שבפסקה הקודמת, יש לו תשוקה לדעת תורת אומתו, עכשיו יש לו תשוקה לדעת הלכה וגמרה, כדי שאוכל להדריך את עצמו ואת ילדיו והחברה והאומה, מה לעשות ישר ולא ישר, אמת ולא אמת, קדוש ולא קדוש. אז יש לו גם תשוקה פנימית עצומה. עכשיו, זה הנושא השני. נושא שלישי, או רביעי, והתשוקה הרוחנית נלחמת ילמדתה. ואינה מניחה את התשוקה המעשית שתמשול היא ממשלה בלתי מוגבלת בסדרי הלימוד ואורחות החיים במחשבה. אז עכשיו הוא לומד תורה גמרא, אבל לימוד אמונה לוחם. אז יש מלחמה. מלחמה בין התשוקה ללמוד גמרא, הלכה, והתשוקה ללמוד מוסר ואמונה. זו תשוקה טובה, זו תשוקה טובה, ויש ביניהם מלחמה. כי הזמן שלנו מוגבל, אי אפשר ללמוד את הכל, או אפילו אפשר ללמוד את הכל, אבל אני רוצה ללמוד הרבה זה והרבה זה. זו מלחמה. הרב קוק קורא לזה מקום אחר, מלחמת אחים, במובן החיובי. הם אחים, הם חברים, כמו בקיבוץ, קנו טרקטור, אז במטעים אומרים אנחנו צריכים אותו, ובפלחה אנחנו צריכים אותו, ויש שם מריבה נוראה, מי יקבל את הטרקטור? אבל הם אחים, זה אותו קיבוץ, זה אותה כלכלה, אלא כל אחד על פי הענף שלו, הוא מסור והוא רוצה את הטרקטור. אל תדאגו עכשיו, יש כסף גם לזה, גם לזה. אותו דבר. הם חברים לימוד אמונה ולימוד גמרא, אבל הם נלחמים, כי זה בא אחד על חשבון השני. אז בהתחלה אדם לומד אמונה, אחר כך הוא לומד הלכה. מעשה באדם שהיה בתהליך לחזור בתשובה, בא ללמוד אצל רבינו הרב צודה, שכידוע היה נותן הרבה שיעורים פרטיים להרבה אנשים. אז הוא לימד אותו אמונה. כתוב בקריאת במשנה ברכות פרק ב' משנה ב'. למה קדמה שמה לב היה עם שמוע? אדם קודם מקבל עול מלכות שמיים, אמונה, דבקות בשם, אחר כך עול מצוות פרשה שנייה. אז הוא לימד אותו אמונה. אבל אני רוצה ללמוד מה הלכה. קודם אמונה. יום אחד הוא עשה שביתה. היום אני לא לומד, אלא אם כן אני לומד מצוות. טוב, שביתה אין מה לעשות. בסדר. לקח ספר מצוות לרמב״ם, זה בסדר? ספר המצוות, כן, זה בסדר. פתח מצווה ראשונה להאמין בשם. אמר, טוב, טוב, ניצחת אותי, ניצחת. אז זה מתחיל אמונה בשם. אחר כך, כי הוא מצוות. אבל הם נלחמים. אנחנו מכירים את הבעיה הזאת, שהרבה יהודים לא למדו אמונה, כי זה בא על חשבון לימוד גמרא. הרבה ישיבות לא לומדים אמונה, כי זה בא על חשבון. אצל הרבה ישיבות חרדיות לא לומדים אמונה. אפילו בישיבות של גור לא לומדים את הספר שפת אמת של אדמו"ר מגור, כי זה בא על חשבון לימוד גמרא. וכמובן, תוצאות המנהג הזה הן לא טובות. צריך ללמוד אמונה. אנחנו מבינים שיש מלחמה. וגם בהרבה ישיבות תיכוניות וזה, ישיבות גבוהות, לא לומדים אמונה. אלא לומדים פה קצת איזה, איזה משפטים יפים וקדושים של רבי נחמן ושל האדמו"ר הזה ושל האדמו"ר הזה. אבל אמון שיטתי, מסודר, עמקני, קשה. אין.
הספרים של הרב קוק ושל הרב צודה הם כמעט לא נמכרים אצל הציונים. החרדים מתחילים להתעורר וקונים יותר. הוצאתי פירוש על אורות הקודש, אני הוצאתי. העורך, הרב רות, 130 עותקים, נראה כמה ימכרו. חרדים כבר קנו 40 עותקים. חיכו, חיכו, חיכו. נראה, נראה מי יקנה יותר. אז מה יותר טוב, להיות חרדי או ציוני? ודאי להיות ציוני. זה גם כולל להיות חרדי, כמובן. אז התשוקה הרוחנית, הוא רוצה ללמוד אמונה, נלחם איתי על עמדתה, שלא ייגרע חלקה, ואינה מניחה את התשוקה המעשית, שתמשול עם ממשלה בלתי מוגבלת. היא לא מתנגדת ללימוד גמרא והלכה. היא לא רק שהיא לא מתנגדת, היא בעד, היא מבוססת, אבל היא לא רוצה מצב שהיא לגמרי תבולה. ממשלה בלתי מוגבלת בסדרי הלימוד, ואורחות החיים והמחשבה. יש מחשבה הלכתית, יש מחשבה אמונית. זה לא אותו סוג של מחשבה. הם לא ברוגז, אבל יש דרך אחרת איך לומדים גמרא, איך מבררים הלכה, ודרך אחרת איך לומדים אמונה. מעמיקים. זה ראש אחר. זה כמו אדם שאמר לי, אני בצבא עובד במחסנים, מחסני הקירור באילת, מינוס 10 מעלות, יוצא החוצה, פלוס 50 מעלות. וזה עולם אחר, זה התקף לב. נכון. זה עולם, וזה עולם. וצריך שניהם. אז מה נעשה? מלחמה. מה ללמוד וכו' וכו'. מתוך ההתנגשות של אלה שתי התשוקות הבוערות, ששניהם קדושות ועליונות, יצא אור מבהיק מהמלחמה, כולל בקרבו עושר ספון, גנוז, קלוע משני הכוחות יחדיו. אז האדם בנוי משניהם, מהלכה ומהאמונה, מגמרה וממוסר. האישיות שלו מורכבת משניהם. היא כלואה משניהם, כמו שקולעים צמא, כלוע. לא ירבוב. אי אפשר ללמוד הלכה כמו שלומדים אמונה, כמו הסיפור הזה, שבאו אצל אדמור גדול, הבשר הזה נפל בחלב הזה, זה מה הדין? טרף. למה? אני רואה רוח חתומה. טוב, ככה לא פוסקים הלכה. זה בטוח שהוא ראה, אבל ככה לא פוסקים הלכה. אתה לא יכול להרבב עניינים רוחניים בפסיקת הלכה. וגם לא להרבב עניינים הלכתיים בענייני אמונה. לומדים את זה אחרת. הרב קוק אומר, צריך אהבת חינם. יש שכתוב. איפה זה כתוב? שנאת חינם זה בגמרא יומת את עמוד ב'. איפה כתוב אהבת חינם? לא בתורה, אין ביטוי כזה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, אלא רב אחד בודד. אם כן, זה דת יחיד. ולא פוסקים ככה, נו באמת. ככה לומדים אמונה. הרוחני, שני הכוחות יחד, הרוחני והמעשי. ומשניהם, ייבנו נשמות שוממות, שוממות, ריקות, בלי כלום. צריך לבנות את האדם משניהם. כל גדולי עולם היו כלואים משניהם. הרמב״ם משנה תורה, מורה נבוכים. רב יהודה לוי, כוזרי,
אבל בספר הכוזרי יש בירורים הלכתיים כל כך מסובכים ומורכבים, כגון לגבי קו התאריך. אתה רואה? היה גאון עצום בהלכה. רב יוסף קארו, שולחן ערוך, הלכה, אבל יש גם הספר, ששכחתי את השם, של הגילויים המלאכיים שהיו לו כל יום, והוא רשם מה המלאכים אמרו לו. זה אותו רב יוסף קארו. מה? מגיד משרים. המהר"ל, או אמונה. אבל הוא היה אב בית דין, הוא היה רב. וגם בתוך הספרים שלו לפעמים יש בירורי הלכה מאוד מורכבים. אז יכול להיות שאחד כתב על זה הרבה, אבל זה מעט. הרלב"ג, לא, אמונה. אבל הוא מובא בכסף משנה פסקים שלו. יכול להיות אחד שכתב ספרי אמונה, ולא ספרי הלכה. אחד כתב ספרי הלכה, ולא ספרי אמונה. ויכול להיות אחד שלא כתב כלום. מה, תלמיד חכם נמדד על פי מה שהוא כתב? לא. בישיבה הזאת, יש רמים, לא כתבו כלום. אז מה? אז כלום. יש שכתבו הרבה. אז מה? אז כתבו. לא חייבים לכתוב. אבל כולם היו מורכבים משניהם. חותם סופר, אחד מהפוסקים האדירים. אבל יש דרשות אחת עם סופר, דברי אמונה, עליונים, כולם. תמיד היו מורכבים משנה. כשחסך כוח אחד, זה בעיה. יום אחד בשיעור, אמרתי שהחזון איש היה באמת אדם גדול וקדוש, וספרי הלכה שלו וגמרא מופלאים, אבל באמונה, הוא לא היה מיוחד. אמרו לי, איך אתה יודע? אז איך אני יודע? קראתי. אז איך אתה יכול לשפוט? אני לא יכול לשפוט. אבל קראתי ספר הכוזרי קצת, ועוד ספרי אמונה קצת. אז אני רואה. טוב, סוף השיעור אני יוצא החוצה. עומד אדם חרדי ואומר לי, אתה אמרת שהחזון איש לא היה גדול באמונה? איך זה יכול להיות? אתה מודה שאדם גדול? כן. אז איך ייתכן שלא היה גדול באמונה? אני לא יודע איך ייתכן. עובדה. אני אומר, זה לא יכול להיות. תראה, לגבי הסטייפלר, אני מודה. הוא גדול מאוד בהלכה ולא באמונה. אמרתי לו, איך אתה יודע? כי אני תלמיד שלו. אבל איך אתה יכול לומר דבר כזה? הרי אתה מודה שהוא גדול בהלכה? כן. אז איך יכול להיות שהוא לא גדול באמונה? אני לא יודע איך זה יכול להיות, עובדה. אמרתי לו, עובדה, 1-0. נו, מה נעשה? אי אפשר להכחיש את המוחש. ודאי שיש דברי אמונה אצל החזון איש. אבל אנחנו למדנו ספרים אחרים. ואנחנו רואים הבדל. האידיאל מורכב משניים. הגאון מווילנה. גאון בהלכה, כל זה בגמרא אי אפשר לתאר, אבל גם באמונה, פירושים מופלאים על ספר יצירה, על הספר, ספרה דצניותא, סודות, קבלה, עולמות. ויתכונן עם עולם. אנחנו עם נצרי. כל העמים נמחקים. למה? כי הכוחות הרוחניים קלים. אנחנו לא נמחקים. למה? כי הכוחות הרוחניים שלנו מתמידים לנצח. אבל אלו כוחות רוחניים. גם הרוחני, גם המעשי. שוב, הסברה לאומית. ומשנה, ההולך לחדש את נעוריו על ארץ מטעתו. שיבת ציון, בניין הארץ, אנחנו מחדשים חיינו. אז מה זה קשור? זה קשור. אתה רוצה לחדש חיי אומה בארצה? כן. אז צריך בניין רוחני של תורה ובניין מעשי של תורה. אמרנו, כלכלה, ביטחון, כן, כן, כן. אבל גם צריך זה. ובגלות לא צריך? גם בגלות צריך. אבל במדינת ישראל צריך פי
הרבה, כי זה לא רק הפרט, זה הכלל, זה גם בעיות מסובכות. מגלות יהודית, טוב נו. הוא פותח את החנות עד 10, סוגר את החנות, הולך ללמוד. אבל בארץ ישראל אתה לא יכול לעבוד עד 10. צריך מדינה עשירה, עשירה, הכל עולה כסף. כמה עולה מטר כביש? מטר כביש, 10,000 דולר. כל כך הרבה, כן, כל כך הרבה. היא צריכה להיות עשירה. אז זה מסובך. בגלות, אני אדם עדין. אבל פה אתה צריך צבא. אי אפשר להיות עדין בצבא. אז השאלות יותר קשות, יותר מורכבות. בגלות צריך לימוד מעשי ורוחני, ובארץ ישראל עוד יותר לימוד רוחני, ועוד יותר לימוד מעשי. בגלל שעם זה יותר מסובך מפרט. וארץ ישראל זה יותר מסובך מאשר בגלות. בגלות צריך לשרוד, כמובן. גם זה קשה מאוד. אבל פה צריך לבנות, ולכן, בניגוד לאלה שאמרו, בגלות, היה צריך ללמוד תורה, זה מה שהחזיק אותנו. בארץ ישראל לא צריך, יש ארץ ישראל, לא צריך תורה ומצוות. ככה אמר מלך הכופרים, אחד העם, יותר ממה שישראל שמר את השבת, השבת שמר את ישראל. אין ערך לשבת. אבל הוא מודה זה שמר עלינו. עכשיו לא צריך לשמור עלינו. ישיבת ציון. לא צריך יותר שבת. להפך. עוד יותר צריך. טוב. למדנו דברים חשובים. עד כאן היום. ברוכים תהיו. בצהריים יהיה שיעור.